שלום לכם, ברוכים הבאים, פודקאסט מזווית של האוהד. אני אריאל בן נתן, ומיד נתחיל בפרק. בקיץ האחרון הייתה סערה גדולה בכדורגל האיטלקי. רומאו לוקאקו החל שיחות על חוזה עם היריבה המרה יובנטוס. בסוף הוא חתם ברומא וקיבל קבלת פנים חמה מאוד אינטר. עשרות אלפי אנשים שרקו כל פעם שהבלגי נגע בכדור. אבל הייתה העברה אחת שלא קיבלה את מירב הסיקור בישראל. קואדרדו, ששיחק 8 שנים בגברת הזקנה, ושיחק 319 הופעות בקיץ, מי שמזוהה עם יובנטוס, עבר ליריבה המרה אינטר. אוהדי יובנטוס זועמים ואומרים, אין לנו בעיה ששחקן יעבור לקבוצה אחרת, אבל קואדרדו בגד בערכי המועדון. עכשיו אני אספר לכם חלק מה-23 שחקנים שעברו ישירות מיובנטוס לאינטר. והשחקן הראשון שעבר בין שני יריבות המרות האלה, זה היה בקיץ 1946. אנריקן הנדיאני, שהוא עבר מאינטר ליובה. הוא שיחק 169 הופעות וכבש 59 שערים. ביובנטוס הוא שיחק 35 פעמים וכבש 15. השחקן הרביעי הוא שיחק, קוראים לו ג'וליאנו סארטה, ששיחק באינטר 199 הופעות ועבר לגברת הזקנה, ושם שיחק קצת זמן, 11 הופעות. פיטרי אונסאסי, ביובנטוס שיחק 380 משחקים וכבש 130 שערים. אז ב-1976 עבר לאינטר ושיחק 66 הופעות וכבש 13 שערים. דילגתי על עוד שחקנים בהתחלה ועוד כמה באמצע, אבל עכשיו אני אספר לכם על שחקן מיוחד, אלדן סרנה, ששיחק באינטר, עבר ליובנטוס, ואחרי 3 שנים חזר לנראזורי. בקריירה שלו הספיק לשחק במילאן כמושל וכשחקן ששייך לה. כאמור, היא יריבה גדולה של אינטר, היא יריבות של מילאן, יריבות של העיר מילאנו. הוא גם שיחק בטורינו, שהיא גם היריבה העירונית של יובנטוס. עכשיו שחקן עם רזומה יותר גדול, וגם מישהו שיכול להיות שאתם מכירים, אדגר דייוויס, ששיחק ביובנטוס בקיץ 2004, עבר לאינטר. זוכה כדור הזהב פאביו קנברו גם עשה את המסלול בין אינטר ליובנטוס ב-2004, אם לא ידעתם. גם זנטי, המגן הארגנטינאי, עבר ב-2006 ליובנטוס לאחר ששיחק 146 משחקים עבור אינטר. פטריק ויארה, שהיה חלק מהקבוצה האגדית של ארסנל, ליברפולס, שיחק אחרי זה ביובנטוס ובאינטר בהמשך הקריירה שלו. מי שהיום מזוהה עם מילאן, זלטן איברהימוביץ', שיחק גם ביובנטוס וגם באינטר בצעירותו וכבש
שערים בחמש שנים בשני הקבוצות. הוא גם השחקן הכי יקר שעבר בין שתי הקבוצות בישירות. 24.8 מיליון אירו שולמו על השחקן השוודי האדיר הזה. זה כל השחקנים שאני שמתי עליהם קצת את העין, שעברו בין אינטר ליובנטוס או ההפך אחרי ההפסקה. אני אספר על דונרומה ומילאן. יאללה. היי, אם אתם אוהבים את התוכן ואוהבים לשמוע את הפודקאסט שלי, אז בבקשה תשימו לייק, תשימו סאב, זה יעזור לי מאוד. תודה רבה ותמשיכו לשמוע את החלק האחרון בפודקאסט. ביום שלישי האחרון מילאן אירחה את פריס סן ז'רמן למחזור הרביעי בליגת אלופות, לאחר שבמחזור השלישי פריס סן ז'רמן פירקה את מילאן 3-0 בפארק דה פרנס. המשחק לפני כמה ימים נגמר בניצחון אדיר למילאן 2-1, אבל הסיפור הגדול של המשחק זה אוהדי מילאן שמחאו על דונרומה שמרח אותם ועזב לכסף של פריס סן ז'רמן. הסיפור של אוהדי מילאן נגד דונרומה הוא סיפור קשה. הוא קשה להבנה, אני אספר אותו לכם. דונרומה עלה בגיל 16 לבוגרים של מילאן, והמאמן דאז נתן לו את ההזדמנות בין קורות השער, והוא הפך לסמל המועדון. ולפני שנתיים החוזה שלו נגמר, אבל לפני זה שהוא כן עוזב, לא עוזב, הוא מרח אותם. אמר, החזיק תקוות לשווא, והוא היה אמור להיות הסמל של הקבוצה הזאת, וזה לא קרה. אז אוהדי מילאן, האולטרס של מילאן, הוא חשב איזה מחאה יכולה לגרום לנזק תקשורתי נגדו, איזה מחאה גם תסביר את הבגידה שלו. אז מה הם עשו? לקחו מלא שטרות כסף מזויפים ופשוט זרקו אותם לעבר הרחבה של דונרומה שעבר לכסף של פריס סן ז'רמן. אז לפי החוק, שוער שזורקים עליו דברים מהקהל חייב לאסוף אותם ולשים אותם בצד. זה מה שדונרומה עשה. וככה יש תמונה שרואים את דונרומה אוסף שטרות, כמו שהוא עבר לכסף הגדול של פריס סן ז'רמן. זה תמונה שתישאר לאוהדי מילאן עוד שנים ארוכות, כי זה מסמל את הבגידה של דונרומה במועדון. אז זה היה כל היום. אתם האזנתם למזיבתו של האוהד. אני אריאל בן נתן, נתראה בפרק הבא.